אמרנו שאם משמעות האמונה זה שהתוכן שבו אני מאמין, אני לא רק יודע אותו, אלא אני חי אותו, הוא נותן לכל המציאות שלי פשר, הוא נותן לחיים שלי משמעות, אז ממילא מאוד מאוד מובן שנצפה לראות איך כל החיים צבועים בצבע הזה. נכון, זה היה... אבל על הכל הרשום שהביא איתם. אני חייב שתיים כאלה עכשיו. רגע, אני גם צריך דף. בקיצור, כמו שאתם רואים בכותרת, פסוק תהילים, פרק קי"ט, הידוע הארוך, כל מצוותיך אמונה. בסוף, אמנם, לא שאנחנו לגמרי לגמרי לא מבינים את אלה ש... טוענים לפעמים טענה כזאת, למה אתה מסתכל על החיצוניות, מה יש לך דטומטר וכל מיני כאלה. אז אני אומר שוב, בזהירות אפשר להבין את הנקודה האמיתית שמתחבאת בטענה הזאת, אבל מצד שני צריך להגיד את האמת. שוב, יש צד, יש בזה צד. יש לי עולם פנימי, אני קשור לקדוש ברוך הוא, אני מאמין. אבל בסוף צריך לומר את האמת. להאמין בקדוש ברוך הוא באמת זה לומר, אתה החיים שלי. אז על מי אתה מסתלבט? אני החיים שלך ולא רואים את זה בחלק מאוד ניכר מהחיים. זה לא קשור לדטומטר, זה עניין אמיתי פנימי. נכון, אם הקדוש ברוך הוא המשמעות והוא הפשר והוא הטעם של כל החיים, אז איך לא רואים את זה באיך שאתה לבוש? איך לא רואים את זה בחול, בשבת? איך לא רואים את זה ב... חיים הפרטיים שלך ובחיי המשפחה, כשאתה שמח, כשאתה עצוב. איך זה לא מלווה כל צעד ושעל? זה היה הספתח למקור, את המקור הראשון למדנו, לדעתי רק אותו למדנו. שוב, נגיד אותו בעל פה, זה חזרה טובה ונתקדם. אמרנו שבעצם המקור הראשון מאוד מאוד מחדד את מה שאמרתי עכשיו, וכדי להבין אותו עשיתי הקדמה קטנה. נכון, אמרתי שאפשר היה לתפוס את... משמעות המצוות בשלושה אופנים, או שלוש רמות של קשר עם הקדוש ברוך הוא, באות לידי ביטוי במצוות. הכי בסיסי, לא יודע אם בסיסי זה המילה הנכונה, כי בסוף זה לא טוב. לא, את זה אנחנו ממש שוללים. אבל ההבנה הכי שטחית, הכי ראשונית, שהיה אפשר לראות במצוות, זה שזה תקנון. אמרנו, מה מיוחד בתקנון? שבתקנון אני בכלל לא מחפש קשר. זה לא הנושא. הלב לא קיים, הוא לא פונקציה. אלא זה התקנון. תזדהה איתו, אל תזדהה איתו, מעצבן אותך. אתה לא רוצה, אל תבוא. אנחנו אמרנו ממש כמו תקנון של מוסד לימודי. לא טוב לך, אף אחד לא מכריח אותך לבוא, לך למוסד אחר. אתה רוצה ללמוד פה, זה התקנון. בבית תלך איך שאתה רוצה. פה זה הכללים. יוצא שזה נטו טכני. בסדר, אתה יכול להבין שיש פה רציונל, אתם מבינים? זה לא מטומטם, זה לא מופקע. אני חייב, תלבושת אחידה. מה, אני צריך ללכת גם בבית עם התלבושת? בבית ילך איך שאתה רוצה. אבל פה, רק עם תלבושת, לא טוב לך, אל תבוא. למה? כי אנחנו כמוסד, אין לנו כוח, חולצות כאלה, כן, כאלה, לא, אורך כזה, זה. עזוב אותך, תלבושת אחידה. טוב לך, מעולה, לא טוב לך, אל תבוא. אבל אתה לא מזדהה עם זה. אין פה רצון כזה בכלל. מדרגה שנייה אמרנו, המצוות באות כדי לבנות קשר. נכון שאין קשר, אבל התפקיד של המצוות הוא בדיוק זה. אחר המעשים או אחר הפעולות, תלוי בתרגום, יימשכו הלבבות. נכון, אמרנו בניסוח של הרב דסלר במכתב מאליהו, האהבה היא תולדת הנתינה ולא הפוך. זה שטחיות לחשוב, אני אוהב, אז אני נותן. ואם אני לא אוהב, אני לא נותן. אומר הרב דסלר, בדיוק הפוך, תיתן, אז תאהב, תשקיע, תעשה, ואז אתה תתחבר.
אם תשקיע בקדוש ברוך הוא, בסוף תתחבר אליו. זה מה שאנחנו רוצים. זה התפקיד של המצוות. כל זה היה הקדמה, רק כדי שנשים לב שהרב קוק אומר משהו אחר. כן, המעשים הם לא תקנון, זה לא טכני, הפוך, הלב מאוד מעניין אותי. וזה בדיוק התפקיד של המצוות. הן באות לבנות את הלב. כי כשאתה משקיע בקדוש ברוך הוא, אז אתה מתחבר אליו, מתקשר אליו. אבל אמרנו, שימו לב, הרב קוק אומר משהו אחר. המשל שלו זה ודאי לא הראשון, אבל זה גם לא השני. כי המשל של הרב קוק למצוות זה שהם הכלים שעל ידם הנשמה באה לידי ביטוי. זה היה המקור הראשון, שמי שמסתכל במבט רוחני, פנימי עמוק, בתוך ליבו של כל אדם מישראל, הוא רואה שלהבת שמה היא רוצה לקיים את כל המצוות. ואז המצוות המעשיות בפועל הם הכלים שעל ידם השלהבת הזאת באה לידי ביטוי. אמרנו, זה משל אחר. זה לא אדם בלי קשר שבא לבנות את הקשר, אלא זה אדם שהלב שלו עולה על גדותיו והוא מחפש איך להביע את זה. איזה נקודה? השלישית, השנייה, הכל. אני אומר, זה הפוך, זה לא שאין קשר ואני בא לבנות. זה בעל טרי שאוהב מאוד את אשתו ומחפש איך להראות לה את זה. אז ככה וככה, זה לא שבדיוק הפרחים, הוא מחפש כלים. נכון, אמרנו, תארו לעצמכם שני זוגות צעירים, עם פער עצום ביניהם לצערנו. זוג אחד מאוד מאוד שמח, מאושר בעננים, וזוג שני לא. לא הולך להם. ממש לא טוב להם. ולשני הזוגות יש יום הולדת לאישה בזמן די קרוב אחד לשני. איך נראה דו-שיח בין שני הבעלים? הראשון מספר לו בהתלהבות שהוא לא הסתפק בפרחים, אלא גם פרחים וגם זה. והשני אומר לו, תגיד, כפרה עליך, למה אתה מחמיר כל כך? מה, למה אתה מחמיר? הוא לא מסוגל להבין אותו בכלל. הוא מרגיש שהוא מחמיר? מה זה מחמיר? אני לא... תשמע, תאמין לי, כל מה שעשיתי זה... זה רק ההתחלה, חכה. והשני, איפה ההבדל ביניהם? אין את הקשר של הלב. הראשון, הלב שלו עולה על גדותיו, הוא רק מחפש איך להראות את זה. וכל דבר נוסף שהוא עושה, זה טוב לו, זה מקל עליו, זה לא... אתם מבינים, מה זה התחושה הזאת? למה אתה מחמיר? למה אתה מעמיס עליי? מספיק, זה אני יכול, אבל כמה אתה מעמיס? אבל הוא לא מרגיש שהוא מעמיס, הפוך. יש עליו מעמסה, הוא מחפש להקל. וכל דבר נוסף שהוא עושה, הוא מבסוט. הזוג השני, לצערנו, הוא מרגיש שזה מעמסה. בסדר, זה הנה, סימנתי וקניתי לפרחים ביום הולדת. מה שכתוב עשיתי. מה הדאורה הייתה? ביום הולדת. פרחים, סימן טבעי. מה עכשיו חומרות? הידורים, לפני משורת הדין, עזוב אותי. אז ככה מדבר אדם שהקדוש ברוך הוא לא נוגע לו בגרוש. אז מה אתה מעמיס עליי? המחמיר תבוא עליו העמסה. לא כתוב ככה, כתוב תבוא עליו ברכה. מה, למה כל הפוסקים כותבים ככה? כי הם מסתלבטים עלינו? הם לא יודעים שאם הדאורה איתה אנחנו בקושי מסתדרים, עכשיו גם נחמיר על עצמנו עוד ועוד. הם יודעים מצוין. הם אומרים לך מה האמת. האמת, אדם מישראל שהוא בריא, הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא נורמלי, הוא מרגיש שלהחמיר. זה ברכה. זה לא מעיק. בסדר, מבינים את הכיוון? מישהו רצה לשאול? אני. אנחנו דיברנו במשיאו הקודם שבעצם, איך אמרת את זה הרגע? שהנשמה, שהאדם הוא נשמה בתוך גוף. כן, אז בזה עוד כיוון הסברה היה. עכשיו, אז אם הנשמה היא... אם הנשמה היא אדם... אם האדם הוא נשמה... כן. אז כביכול אנחנו צריכים להרגיש כל רגע דבקים בהשם ועם... לא הבנתי, האדם הוא נשמה בתוך גוף. כן. אז הגוף עוצר. הנשמה בכלא. כל חלון שאתה פותח לה, איזה כיף. זה מבט בריא ישראלי נורמלי על מצוות. כל מצווה זה עוד חלון, זה לא עוד סורג. מי שאצלו כל מצווה זה עוד סורג, זה סימן שהוא גוף שנדפק עם נשמה. אז קצת נשמה מדי פעם סבבה, אבל כמה נשמה אתה רוצה? אבל אם ההפך,
זה מה שאמרנו, זה עוד צורה להגיד את אותו עיקרון כל הזמן, זה אותו עיקרון שחוזר. וזה מגיע עד מידות חסידות בסוף, אתם מבינים? אתם רואים שהרמח"ל בהקדמה של מסילת ישרים, כמה החסידות תופסת מקום, בכלל הספר, יסוד החסידות, כמעט המילה הראשונה בספר. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, ויש לזה חשבון. עומדים פה מסילת ישרים, למה אתם טעים? טוב מאוד. אז אתם שורקים את ההקדמה, נכון? החסידים הטיפשים. יש לו המון חשבון עם החסידות. מה הוא רוצה מהחסידים הטיפשים? מה הבעיה? מי זה החסידים הטיפשים, מי זוכר? מה הבעיה? למה הם טיפשים? מה זאת אומרת? גדולי ישראל התגלגלו בשלג, קושייה. אמירת מזמורי תהילים? מה, אתה לא רואה את כל הקדושים קוראים... שהם קראו מזמורי תהילים, ידעו מה הם עושים. אז מה, איך אפשר לקרב את זה לשכל? אז אני תמיד אוהב להביא דוגמה. תארו לעצמכם שבנווה, בתלמוד תורה, המלמד השקיע חודש שלם, חודש כיבוד הורים. חודש תחן לילדים את השכל, תחן להם את המוח. כבר יצא להם מהאוזניים. כיבוד הורים, כיבוד הורים. מאוזן אחת אבא, מאוזן אחת אמא. יצא, הרג אותם. בלי סוף. הלכות, מבחנים, הפתעות, סיפורים, המחשות, מה לא עשה? בסוף החודש, כסיום לחודש כיבוד הורים, הוא אומר עכשיו משימה. כל תלמיד מגיע הביתה ומכבד את ההורים, עושה איזה משהו ככה מעבר, משהו זה. כל אחד רושם מה הוא עשה, ובסדר, היום, מחר, בימים הקרובים, ואני רוצה סוף שבוע להקריא את כל הדברים. טוב, אחד התלמידים החרוצים, כבר בוקר אחר כך מגיע עם הפתק, הוא כבר עשה בצהריים איך שהוא הגיע הביתה, זה אחד הראשונים בכיתה שמקריא. טוב, אז הוא כותב ככה, אבא נכנס הביתה, שמעתי אותו אומר לאמא, היי, אני גמור. תוך 3 דקות לקחתי לאבא את היד, ליוויתי אותו לקורסה, הרמתי לו את הרגליים, הבאתי איזה שרפרף עם קרית, חלצתי לו את הנעליים, לא עברו עוד 2 דקות, היה לו ביד כוס קפה, רוגלח שיצא בדיוק מהמיקרוגל בבול, שלא עושה איה בלשון ולא זה, וכיף לאכול, וחוברת של הרב טאו, ככה לקרוא. מה, סתם יושב עם כוס קפה וזה. ביטול תורה. מדהים. מה זה, איזה חבל על הזמן. שמע את זה אחד הילדים בכיתה, אמר יאללה, עובר לעשייתם. מגיע יום אחר, כך גם עם פתק, מצביע ככה בהתלהבות, רוצה להקריא, ומתחיל לתאר מה היה. שמעתי את אבא נכנס, אומר לי, אמא, אני גמור. לקחתי אותו ביד, אבא התנגד בהתחלה, אבל כשניסיתי להושיב אותו, זה כבר היה ממש לא נעים, אבל התיישב. כשניגשתי לרגליים להרים, הוא כמעט בעט בי, אז ויתרתי. שאלתי אם אני יכול לחלוץ את הנעליים, ראיתי את המבט, והבנתי שלא. הבאתי לו קפה. וגיליתי שהוא בכלל לא סובל קפה, הוא אוהב תה. באתי להביא לו רוגלח, והוא הסתכל על המקפר, אבל יש לי צליאק. וכשבאתי עם חוברת של הרב טאו, הוא אמר, אני אוהב את החוברות של הרב אלי בזק, לא מתחבר לרב טאו בכלל. מה הטעות? למה הוא חסיד טיפש? מה ההבדל בין שני הילדים? מה השפיץ? הוא מה? מכיר את אבא שלו, הוא לא מכיר. הוא לא מכיר את אבא שלו בכלל. אתה לא יודע שיש לו צליאק, אתה לא יודע שאוהב את הרב אלי ולא את הרב טאו, אתה לא יודע שלא נוגעים לו בנעליים. הוא לא אוהב כשמרימים לו את הרגליים, הוא לא, הוא טיפוס כזה, הוא לא מסוגל לשבת. מה אתה, מה זה חסיד טיפש? מה זה, מי זה החסיד? מי שעושה מעשים אקסטרה, יש את עיקר הדין, אני אגזים. זה מה שעושה אותי חסיד. הרי כל המעשים האלה, מה העניין שלהם? הם באים לבטא את הלב. את הקשר. החסיד זה מי שיותר קשור. ממילא, באופן טבעי, אם אדם מאוד מאוד קשור, אז זה יבוא לידי ביטוי בעוד ועוד דברים. לא מספיק לו התרי"ג. עד שאנחנו מסתכלים על המצוות בתור כלים, יש אחד כזה שהלב שלו כל כך עולה על גדותיו, שגם כל התרי"ג, וואלה, לא מספיק לו, הוא מחפש עוד כלים. אז הוא מחמיר בזה, מהדר בזה, אבל אחד אומר, וואלה, גם אני יכול להביא כלים כאלה, אבל אין בכלי כלום. איזה טמבל אתה. כאילו אם הוא מחמיר בלי נטיית הלב? מה? זה הסיפור ההזוי. זה בכלל, אתה לא קשור לאבא. מה זה עוזר עוד מעשים? זה לא הנושא. החסיד הוא לא... החומרות זה לא... לסבול יותר.
אתה מבין, הכל זה סבל. אני מוכן לסבול יותר. כלומר, זה עושה אותך חסיד. זה נקרא חסיד טיפש. ההוא מתגלגל בדבילות, בגלגולי שלג וטובל בקרח, גם אני יכול. אבל ההוא, מה בא לידי ביטוי כשהוא עושה את זה? אצלך מה? כלום. מה זה? אין פה שום חסידות, זה טיפשות גמורה. זה השפיץ, זה הנקודה. אז מה מייחסים למבוי החמרות? תלוי איפה אתה נמצא. תחמיר במשהו שהוא רלוונטי לך. משהו שהוא באמת מבטא. משהו שהוא קשור אליך, נוגע אליך. אם זה לא, אז אני אפשר. לפעמים זה פועל הפוך על הפוך. לא רק שזה לא מקרב, זה גם מרחיק. כי הקדוש ברוך הוא, מה, גם זה הוא רוצה ממני? אם זה הקשר ביניכם, עדיף שלא תחמיר. מה, תהיה אמיתי עם עצמך, מה? זה מה שאני ממך אומר, משקף לך מול הפנים, האם אתה חסיד טיפש או לא. מה הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא? החומר צריכה לבוא ממקום בריא, אמיתי. בסוף כשאתה מחמיר בלי הבריאות הזאת, בלי הרקע הנכון, ההחמרה תעשה הפוך על הפוך. היא תגרום לך להרגיש עול והעמסת יתר וסלידה, בשביל מה? אדם בסוף יוצא מזה שרות, כאילו הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לו? הוא בכלל לא מבין את האירוע, בקיצור. זה הרב, אין מה לעשות מצוותים, אתה לא... מצוות זה משהו אחר. לא, אני אומר את העתיד. כל המצוות של כל התורים... חומרות, לא, מה זה? תשמע, אדם שלא מאמין, לא, לא. כי זה מחזיר אותנו לימין ושמאל ומזרח ומערב. בסוף האדם יש לו יכולת לתת אמון גם כשהוא לא מבין, ואנחנו גם רוצים לעבוד את השם, לא את עצמנו. אנחנו לא נתלה את הכל בהבנה שלנו. אז דיברנו הרבה, בנינו את כל היסודות. אם אדם לא מאמין, לא... אז שוב, אם הוא לא מאמין, הוא לא יקיים את המצוות, פשוט הוא לא מאמין. ואם הוא רוצה להאמין? באופן אמיתי, הוא לא... זה מה שהרב ציודה היה אומר, נכון? למה... זה חז"ל בברכות, למה קדמה שמע לוואי שמוע? משל המלך, נכון? קודם קבלו אותי, אחר כך קבלו אותי. אם אתה לא ממליך את הקדוש ברוך הוא עליך, מה שייך? אז המצוות... שגם אם תוכיח לאדם אמונה, אדם שלא מאמין, תוכיח לו שיש, שיש לקדוש ברוך הוא. זה לא מה שיגרום לו לעשות. זה לא אמונה, זה ידיעה פילוסופית. נכון? זאת אומרת, המצוות... אז כביכול הרב זה לא משנה אם יש ילד שהוא לא מאמין, כי בסוף אם תוכיח לו... זה לא משנה, שוכחת לו, שתיים ועוד שתיים, השאלה, איך עושים את זה? אמונה. על זה אנחנו מדברים כבר, נכון, אז אמרנו תפילה, זה דרך אחת, כי הכוח המיוחד של התפילה זה שהיא לוקחת את התכנים ומחדירה אותם ללב, כי אני עומד ומתפלל, אני מבקש, אני רוצה. אז אני לא רק יודע מה זה ירושלים, אלא אני מבין שירושלים זה חשוב. מה זאת אומרת? זה תלוי בך, מה זה מי אמר? אם אתה תתפלל על פי ההלכה, מקירות הלב, כמו שצריך, זה התהליך שמתחולל. ברור. לא, אז מעולם לא אמרנו שככה מתחילים עם אדם שאין לו כלום. מעולם לא אמרנו את זה. ברור שלא. אלא מה? אנחנו אומרים אחרת. אנחנו מנקודת המוצאי של הכל שיש לי ידיעה. לכן התחלנו מהבסיס. יש לנו ידיעה. הידיעה הזאת היא הגיונית, היא מושכלת, היא סטטיסטית, היא עומדת בהמון קריטריונים יותר מהרבה ידיעות אחרות, שאין להן אלפית מהוודאות וההיגיון והכלליות והבהירות שיש בעמדה הזאת. תוסיף לזה גם ברמה האישית, מה שכל אחד גדל בבית כזה, וההיסטוריה של עם ישראל, וכל מה שאתה יכול כדי לחזק את הבסיס. על גבי זה אמרנו, טוב, זה הבסיס. יש לי ידיעה כזאת, אבל אני רואה יותר מזה, אני רואה שגם הידיעה הזאת, היא ממלאת את החיים שלי בתוכן ומשמעות. אני רואה שאני מחפש משמעות, ואני מוצא משמעות בעם ישראל ובהיסטוריה שלו. עכשיו, את הדבר הזה אני רוצה להעצים. זה עבודה, אני מתחיל להבין מה זה אמונה. התוכן הזה הוא לא רק אינפורמטיבי, הוא לא רק מופשט, הוא לא רק אמת ושקר, אלא הוא גם צורך, הוא קיומי, הוא משמעותי, הוא בונה אותי, הוא מגדיל אותי. ועכשיו אני רוצה להעצים את זה, איך אני עושה את זה? איך אני מחדיר את זה יותר ויותר ללב?
אז אמרנו, מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. מי שלא יודע מה זה ירושלים, איך הוא יכול להתפלל, נכון? זה מה שדיברנו שבוע שעבר, לפני שבועיים. את המפתח לאוטו, אתה יודע לבקש מאבא בתחנונים. למה את ירושלים אתה לא מבקש בתחנונים? אז צריך ללמוד, אז אין מנוס, שלב א', תמיד יהיה תורה. אבל עוד פעם, זה לא נכון. אתה לא יודע שזה חשוב. אם היית יודע שזה חשוב, זה היה מתחיל לעורר רצון. כי זה מה שאני אומר שוב, התפילה עושה אותך מרגיש את ירושלים. בשלב א', אמרנו, התפילה היא דו-כיוונית. נכון שהיא גם המדד, האם אתה מאמין או לא. זה אמרנו חריף. כי איך שאתה נראה בתפילה, זה מראה איפה החיים שלך נמצאים. אבל צריך להבין שהתפילה היא גם עבודה. אמרנו, זה הסתירה של התפילה. האם מתפללים כי אני עומד בפתח או כי השם ציווה? האם זה בלב או שזה עבודה? אמרנו כל הזמן, נכון, חזרנו הרבה על המורכבות הזאת. התפילה זה עבודה, זה חיוב גמור. מי שמתפלל לא מתוך כוונה שהשם ציווה, אולי לא יצא ידי חובה תפילה. אז יש פה סדר של עבודה, איך אדם מטמיע בלב שלו את ההכרה של התורה, שירושלים, זה דבר חשוב. אז אתה שואל מי אומר, מה זאת אומרת, אם תעשה את זה כמו שצריך, תראה שזה פועל. זה גם מובן, אתה יכול להבין את הרציונל, את המתודה. כשאתה עומד מול הקדוש ברוך הוא ונדרש לבקש, זה בונה יחס של רצון, לא רק יחס של הכרה מופשטת. כשאתה עושה את זה 3 פעמים ביום, ברצינות, ומבין מה שאתה אומר, ואם זה גם מגדיל את ההכרה שלך, כמה ירושלים היא חשובה, אתה לאט לאט רואה איך אתה מתפלל על זה יותר ויותר מקירות הלב. אז זה משנה אותך מכף רגל ועד ראש. עוד משהו? לא סגור? בסדר? אם אין לאדם ידיעה, זה הדרך השנייה שדיברנו עליה אחרי? שוב, אם אין לאדם ידיעה, אז אמרנו, יש בעומק החיים משהו הרבה יותר ודאי מכל ידיעה. אבל זה גם חלק מהדברים יותר ברורים בהמשך, כי בסוף... מה יותר ודאי מידיעה? החיים? אני לא נדרש להוכיח שאני חי, וזה לא מפריע לי. מי שחושב שההוכחה שהוא חי זה שהוא חושב, הוא אידיוט. הסברנו את זה מספיק פעמים, אני מקווה שהשתכנעתם כבר. לימדנו עליו זכות שאימא שלו לא התייחסה אליו אפק שהוא הקטן, או שהוא מנותק מעצמו רגשית, ואולי אמרו לו הרבה ביקורת, ובסדר, אבל הוא בן אדם מסכן, הוא בן אדם מסכן. הפילוסוף של הכוזרי, הכוזרי עושה את זה כל כך יפה. באמת מציג אותו באמת בכבוד, נותן לו את ההרצאה הכי מוחלטת, הכי ודאית שיכולה להיות בדור של הכוזרי. מה הפילוסוף יכול להגיד? המלך אומר לו, אין לי סתירה, אין לי, אין. אמר, אתה פשוט דבר שאין לי עליו שום קושייה לוגית. אבל אתה דפוק בשכל, נו מה? אז אמרתי לכם דוגמה קצת, אני ממש מנסה כל הזמן דרך דוגמאות לקרב את זה לשכל שלנו, אבל באמת... שכל אחד ייתן את התשובה לעצמו הכי אמיתית. עכשיו תקראו מאמר מדעי שמוכיח שאין יצר אכילה. אין דבר כזה. מוכיח, אין. מדעית, פילוסופית, רפואית, זה יהיה כתוב, אתה תעמוד מול טקסטים שלא תוכל להתווכח איתם. לא תוכל להפריך שום טיעון שם. מה תעשו עכשיו? מה תעשו? תגיד, אין לי מה כפר, אין לי מה לעשות, בסדר, הצמדת אותי לקיר ככה. אבל מה אני אעשה? אני... אתה עושה את זה כי אתה מרגיש את זה לעצמך, אבל נגיד, כאילו לא... החיים כאילו לא מבינים אותך, כאילו... למה? להבנה שיש. למה? למה כן? אז מה, שנייה, אז רגע, בואו רק נגמור עד הסוף את הזה. אני רואה שאתה מסכים איתי עם היצר אכילה. כן. למרות שאין לך שום דרך לסתור שום דבר שהוא כותב. תגיד, אבל למה אתה מקבל את זה? בשכל מוכח שאין. נגיד, הוכיח שאין. יש משהו שאתה חלק מהשכל. כן, בסוף, מה זאת אומרת? נו מה, ישבת פעם לידי באוכל צהריים. מה אתה גנוב? כאילו, זה ברור, לא צריך... אין לי דרך להסביר את זה, אז מה? אבל זה לא אומר שזה לא נכון. ואני ודאי בזה, וזה הרבה יותר גדול, והרבה יותר... טוב, עכשיו אתה אומר, בסדר, יצר אכילה אני מכיר, מה עם אלוקים? אז אמרנו, זה הרבה תשובות. קודם כל אמרנו, צריך להגיד את האמת. זה מה שאמרתי לכם, שבתנ"ך אין אתאיסט. אבל יצר דה עבודה זרה, ששם, כמו שיש יצר אכילה, יש יצר קרבת אלוקים, חז"ל גילו לנו שהחלישו אותו. ולכן אין עבודה זרה היום, גם אין נבואה. זה אותו כוח. אבל אמרנו, כשאתה מסתכל בעין פקוחה על ההיסטוריה,
ואתה באמת תוהה לעצמך, אלפי שנות עבודה זרה. ומי שזוכר כל ההדרגה הזאת שעשינו, נכון? האדם אוהב כסף. האדם את החיים שלו אוהב יותר. האדם את הילדים אוהב יותר. את הילד הזה הוא מקריב למולך. סתם נתבונן כל ההיסטוריה. אתה רואה שהכוח הכי מרכזי באדם, הכי חזק שמנצח את הכל, זה הרצון לקרבת אלוקים. עיין ערך אלילות. אלא מה? אלילות פסקה. ואחרי הכל זה, אני הולך איתך מכל הכיוונים, עונה לך את התשובה שרק כל החלקים יחד זה הציור השלם. ואחרי הכל זה, מה נשאר מזה היום? האדם מחפש משמעות. לא יעזור, זה הנוקאוט הסופי. אז מה זה המשמעות הזאת? אתה קורא לזה אלוקים, אולי אפשר לקרוא לזה שמות אחרים. בסדר, שומע את השאלה, יש מקום לדון. אבל אתה רואה שעמוק בחיים של האדם, הוא יצור ששכל לא מספיק לו. הגדרות פילוסופיות לא מספק אותו. זה מה שבסוף המלך אומר לפילוסוף, יש לי חלום, מה תגיד על זה? נכון, אז אמרתי לכם, אתה קורא את זה, אתה לא יודע אם לבכות או לצחוק. מה, רבי יהודה הלוי, החלום זה... אתה שתלת את זה בסיפור. אני הקורא, לא היה לי חלום, מה אתה רוצה ממני? מה התשובה? מה זאת אומרת? בטח שיש לך חלום. מה, אין לך שאיפות? אז אמרתי, ופה, אם מי שזוכר, פה פתחנו קצת את הדיון של האתאיזם והמדע והאבולוציה. באמת, אחת החידות הכי גדולות שהמדענים לא יודעים לענות עליהן, זה למה האדם מחפש משמעות. למה בכלל יש לאדם מודעות? לקוף אין מודעות. אבל זה לא שאלה. למה האדם מחפש משמעות? מה האדם מחפש? אין לזה תשובה מדעית. עולם שהתפתח... מה זאת אומרת? אתה כבר הצבנת את המדענים עכשיו. אתה אומר, המדען האתאיסט, האבולוציוניסט, המטריאליסט, הקיצוני, אין, הכל זה רק... דבר איתי מולקולות, הוכחות, יש רק חומר. המטריאליזם הקיצוני אומר שיש רק חומר. אין בעולם כלום, לכן אמרתי לכם, המדען... כשאתה גם, גם לנו יש יכולות לתקוע אותם עם הגב לקיר, אנחנו לא כאלה לפלפים פריירים. כשאתה שואל אותו, אז למה כשפלוני רוצח את השני באכזריות, אתה לא מסתכל על זה כמו אריה שטורף פיל? אם הוא אדם כנה, הוא מחיימת שזה כמו אריה שטורף פיל. אבל אף אחד לא יגיד את זה, כי זה לא פופולרי. אתה חייב שטורף פיל זה פחות כאילו... למה? פחות אכזרי מאשר אדם תוקף אדם. למה? כי אריה תוקף פיל זה... אז זו הבדיחה של הרב אבינר על הקניבלים, נכון? שקניבל הגיע בסוף מלחמת העולם הראשונה, הגיע לבקר באיזה מדינה, עוד כל אירופה הייתה שוטטת דם, מיליוני גופות, ושאל אותו, מה זה כל זה? מה זה, זה תוצאות המלחמה, מה המלחמה? המלחמה הזה, התנגשו באיזה נסיך, ומה עושים עם כל הגופות האלה? מה לכל הגופות האלה? ייקח הרבה זמן, אבל בסוף נקבור, נקבור אותם? אנחנו לפחות אוכלים, אתם סתם. איזה לא מוסריים אתם. בסדר, תחשבו על זה. קיצור, מה נגיד, נו? העולם המדעני, המדעי, אין לו תשובה לשאלה הזאת. וזה רק שאלה אחת מתוך הרבה שאלות. למה יש לאדם מודעות? למה הוא מחפש משמעות? למה הוא ימני והוא שמאלני? אצל קופים, אין את ההבדלים האלה, אתם יודעים? אצל הקופים אין רק ביבי ורק לא ביבי. למה לא? הם קיימים מספיק שנים כדי שאבולוציונית היה אמור להתפתח. למה לא התפתח? המדע לא יכול להתעלם מזה שיש משהו מעבר לחומר. הוא לא יודע איך לאכול את זה. אין לו הסבר לזה, והוא מתחמק. נסביר את זה בעתיד. אבל אי אפשר להסביר את זה. אז הוא אומר, הרוחניות הזאת, לזה אנחנו קוראים נשמה. מה ההסבר של התורה? מאוד פשוט, אמרתי לכם, תקראו את הפסוקים בתורה, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. עד פה אין לנו אותו דבר, כאילו, לא אותו דבר, אבל כאילו המדען יכול להסכים, מולקולות. זה לא מפריע לי, זה שהגנום האנושי לא מאוד שונה מהגנום של הקוף, נכון? שניהם באו מהאדמה. אבל הפסוק המשמעותי זה הפסוק הבא. ויפח באפיו, נשמת חיים, את זה לא עשו בקוף. אתה מחפש למה לאדם יש מודעות ולמה הוא מחפש משמעות? כי יש בו גם נשמה, הוא לא רק גוף.
וזה האמונה, שם היא יושבת, נכון? גילה לנו הרב קוק. האמונה היא הגילוי העצמי של הנשמה. הנשמה, מה היא אומרת כל הזמן? מה היא... היא מחפשת את אלוקים. ותראו, המין האנושי, כל ההיסטוריה שומע את זה, וזה מניע אותו. מה הוא מצליח להוציא אל הפועל מתוך זה? זה התפקיד של עם ישראל, לעשות סדר. בסדר, זה כבר מקדים את המאוחר. בסדר, אבל זה... חזרנו על זה מלא פעמים. לא אכפת לי לחזר על זה עוד מיליארד פעמים. זה יסוד היסודות. זה צריך שיהיה ברור. ההבנות האלה, זה הבסיס. מזה מתקדמים. אחר כך מה התפקיד של עם ישראל, אמונת איתנו, וזה. בסדר, אמרתי לכם, נכון? יסודות האמונה, עם ישראל, אמונת איתנו. זה שלושת הפרקים שלנו. יסודות האמונה, עם ישראל, אמונת איתנו. זה שלושה שערים שאותם אנחנו נלמד ביחד. אנחנו בשער א', יסודות האמונה. לא, לא, לא הספרים, הסוגיה. לא, אני אומר סתם. הרב, המהלך ממשיכים בשנה ב'? בטח. עד מאה. עד סוף החורף, כן, בעזרת השם. אמרתי לכם, אני עובד לאט, אני לוקח לי מלא זמן, עד שאני מחשבן דברים, אני אדם, אני לא חושב מהר. הכל אצלי לאט, לאט, לאט. בסדר, הבנו, אז אני אומר שוב, אתה מבין מה זה אמונה? האמונה הזאת היא עומק החיים, היא האמת הכי גדולה, היא יכולה גם לדלג על הס... נכון, כל זה נכון, אבל בסוף, כבני אדם, כדי שהאמונה תופיע בשלמות ותמלא את כל החיים שלנו, צריך לתת לה ביטוי. איך מבטאים אותה? תפילה היא אמונה. כל מצוותיך היא אמונה. זה הכלים, זה המשל של הרב קוק. בסדר, אני מדלג רגע למקור השלישי, כי אני ממש רוצה להספיק את זה ואת המקור האחרון. תראו, אחת הסוגיות הכי הכי עמוקות והכי מופלאות, ובבחינה מסוימת הכי קשות בתורה, זה פרשת העקדה. פרשה קשה. פרשה... מה בדיוק הקדוש ברוך הוא רוצה מאברהם אבינו? מה נדרש ממנו? מה... אז בואו ממש נתמצת בקצר צרה מהלך עצום של הרב קוק, מי שבאמת רוצה בעולת ראייה, כל הפסוקים של העקידה מתבארים בצורה... לא, אין איזה דוגמה לדעת בעולם. שלם של אמונת איתנו, קרחי, כולו זה שיורים על הביאור של הרב קוק לעקידה. תבינו טיפה מהים. בסדר, למה זה... אברהם אבינו נתנסה בעשרה ניסיונות, וזה הניסיון העשירי. בסדר, אז בפשט, פסגת החיים שלו, זה הניסיון האחרון, זה... המדרגה האחרונה שאחרי אברהם שיא הדבק באלוקים, שיא קרבת אלוקים, שיא דעת אלוקים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו? הניסיון העשירי זה עקדת יצחק, נכון? עקדה. עכשיו, השם אומר לאברהם בסופו של דבר, כאילו עברת את הניסיון, אין לך עוד ניסיונות. לא, לא כתוב שאין עוד. אנחנו למפרע יודעים שהיו עשרה, אברהם אבינו... לא נאמר בנבואה, זה הסוף. אוקיי, אז השאלה שלי אם כשהוא חזר אחרי זה שרה נפטרת. אז למה, זה לא עוד ניסיון? זה גם ניסיון. זה גם ניסיון. לא רק אני, לא, זה כן מפורש. זה כן מפורש. יותר ממה שהיא נפטרת, זה שהוא צריך לחפש מקום גם ניסיון לא קטן. זה גם כתוב. הניסיונות הם לא כרונולוגיים דווקא. לא העניין, לכן אמרתי, העקדה זה הניסיון הכי איכותי, הכי... לא דווקא בכרונולוגיה לא היו אחר כך עוד ניסיונות. אבל צריך להבין, אני אנסה לחדד למה זה ניסיון כל כך גדול. באופן פשוט כל אבא אוהב את הבן שלו. טבעי. לכן גם, לא יודע, יש ילד יותר עושה נחת, פחות עושה נחת, מה שאני... אבא אוהב את הילדים שלו, קשר טבעי. קל וחומר, אבא שחיכה לבן שלו 100 שנה. יכולים להבין את זה? ועוד יותר, אבא כזה, ש... בואו נגיד שהמידה הכי הכי דומיננטית אצלו בחיים זה חסד. חסד, אהבה, נתינה. כי יש הורים אשכנזים קרים. גם הם אוהבים את הילדים שלהם. למרות שהבן יכול לפעמים להגיד לאבא, אבא, תגיד שאתה אוהב אותי, נכון? כמו הציור הזה של יהודה אטלס, שהבן בא מתחת לאבא ולוקח לו את היד ומנטף לעצמו את הראש. יש לו כנראה חסך. אבל
אז תראו רק את כל השילובים. זה הבן שלו, חיכה לו 100 שנה, וזה אדם עם לב אקסטרה, אקסטרה לארג'. בסדר? זה אברהם אבינו. אז כנראה שהוא מת על הבן שלו. תוסיפו גם את הצד האידיאולוגי. אברהם אבינו, כל החיים שלו זה מלחמה בעבודה זרה. כלומר, מלחמת החורמה שלו זה באנשים שלוקחים את הבן ומקריבים אותו למולך. עכשיו, הקדוש ברוך הוא דורש ממנו לעשות משהו לא פשוט. תעלה את הבן שלך לעולה. אז אהבת האב לבנו, 100 שנה, לב אקסטרה אקסטרה לארג' הפליק האחרון, הקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם אבינו, כי ביצחק יקרא לך זרע. איך יקרא לי בו זרע אם אני הולך לשחוט אותו עכשיו? תגיד, ריבונו של עולם. הבטחת לי. פוך, זה לא מחלק את האמונה? כי יכול ויודע ש... לא יודע, יכול לקרות מעל השכל. הוא לא חשב. הוא הרים את היד עם המאכלת. זה יוכיח, נראה לי, פותר את כל השאלות. הוא בא לשחוט אותו. אבל השם מבטיח שיהיה לו זרע. לא תמך, אבל למרות שהוא... צריך עיון גדול. הרב, יש... לא מובן. יש שיטה שאומרים כאילו, נכון? אני לא זוכר, אבל נראה לי אמונה, דעת, ואז מעל הדעת. כאילו, אברהם היה ברמה שאם השם אמר, ויצחק יקרא לי זרע, ויצחק יהיה לי זרע, הרי עם כל המציאות עכשיו בא ואומרת לי, יצחק עומד כאילו, אתה עומד להיפטר, אם השם מבטיח שאם יצחק יהיה לי זרע, אז אני לא יודע איך, אבל יצחק יהיה לי זרע. אני חושב שהרב קוק אומר דבר יותר גדול, יותר עמוק ויותר חזק. הרב. זאת אומרת, אני לא יודע איך יהיה זרע, איך לא. הקדוש ברוך הוא יצטרך להסתדר עם הצריך עיון, זה בעיה שלו. אבל אני את מה שהוא אומר לי, אני עושה. זו תשובה אחרת, זו מנגינה אחרת. כוונה בינינו, אין לזה פתרון. אני לא יכול, לא יודע, אבל זה לא מעניין אותי. זה בעיה שלו. הוא נשבע, הוא נשבע, הוא הסתדר עם הקונפליקט. את מה שהוא אמר לי, אני עושה. כי אני מאמין בו. זה החיים שלי, הוא אמר. לאברהם אבינו לא היה צל של ספק בנבואה. השם אמר לו לעשות את זה, זה היה ברור לו. אם היה לו צל של ספק הכי קטן, כנראה שהוא לא היה עושה את זה. זה היה ברור לו, השם התגלה אליו ואמר לו, יצחק, זהו. פקודות עברו. זהו, רות סוף. קוש לא מובן, אתה אוהב אותו, 100 שנה, מלחמה בעבודה זרה, איך הקדוש ברוך הוא ייתן לך... לא יודע, הוא יצטרך לתרץ את זה, אני עושה מה שהוא אמר. זה העקדה. זה משהו משהו, לא מהעולם הזה. בעומק העניין מונח פה, הרב קוק אומר גם איזה מנגינה באחד המקומות, רק קצת ליישב פה את הלב האקסטרה אקסטרה לארג', הבעיה הקשה אצל אנשים עם נטייה של חסד מאוד גדולה, זה למה הם עושים חסדים? כי השם אמר, או כי ככה הם פשוט. אולי לפצות הרבה שמרגישים שיש מעולה. אבל שוב, אתה פותח עוד דיון. האם אדם עם לב אקסטרה אקסטרה לארג' שעושה חסד זה הוכחה שהוא עושה את רצון השם? לא. אולי הוא עושה את הרצון שלו? מה יוכיח לי שהחסד שהוא עושה, מה שמניע אותו זה מה שהשם אומר? אתה תדע להיות אכזרי אם השם יבקש ממך? המלחמה שלך בעבודה זרה, זה בשבילי או בשבילך? אם אני אגיד לך לעשות מעשה, כמו עבודה זרה אתה תעשה? העקדה זה הפסגה, העקדה זה הבירור האחרון, האם בסוף מוחלט. הנושא זה הקדוש ברוך הוא, לא תבוא. לפי מה שהבנתי, הניסיונה של אברהם זה להתגבר על הפחד שלו. כן. כאילו, הוא רצה להיות אכזרי, אבל הוא לא יודע. זה הניסיון, ניסיון זה מלשון נס, נכון? נס דגל, להרים. נכון? אז זה העומק של לבחון אותו בשביל עצמו. אבל כל זה הקדמה, זה לא הפסקה שלנו. כי עכשיו אנחנו רוצים להבין, אז תבינו איפה אברהם אבינו נמצא, כשהוא מרים את היד. אתה יודע, כל אחד טיפה, הזזנו לו איזה נים קטן בלב, אברהם אבינו מרים את היד,
הקדוש ברוך הוא רוץ סוף, כולם שומעים את ההודעה שלו בקשר, ואז אומר לו המלאך, אל תשלח ידך על הנהר. למה לא נגמר הסיפור? מה כתוב אחר כך, מי זוכר? אחרי שהמלאך מסיים את המשפט. וישא אברהם את עיניו. מה אתה מחפש כפרה עליך? מה חסריך? הגעת לשיא פסגת דעת אלוקים, אהבת השם. מה לא? לך מפה. קח אותו מהר לפני שהמלאך יתחרט. אבל זה כל הקטע שהגיע לפסגה וכל הדברים. מה זה יהודי? מה זה אמונה באמת? הוא הגיע לפסגות של השגות, של הרגשות, אבל מה זה אמונה? מעשים. לא הבנתי, אני לא שוחט את יצחק. אז את מה כן? זה כתוב פה ברב קוק, אתם לא מאמינים. תסתכלו, מקור שלישי. חש בקדושת נשמתו, שצריך, זה פירוש של הרב קוק, על המילים וישא אברהם את עיניו. מה הוא מחפש בכלל? הוא חש בצורה מאוד עמוקה שצריך הוא לחפש איזה נושא שיהיה בתור כלי. מאיפה המילה הזאת מוכרת לנו? מהמקור הראשון. המצוות הם הכלים. הלב שלו עולה על גדותיו. מה עושים עם זה עכשיו? הוא חייב כלי להכיל בתוכו את האור הגדול, אשר הוא חש במלוא נפשו הרוממה, ספוגה, עושר חיים אלוקיים. ומלוי רצון וכוסף, ככה אברהם מרגיש, מלא רצון וכוסף עליון, להתעלות אל מרומי הדבקות האלוקית הטהורה, והעיף עיניו בכל מלוא חוג ראותו, לפגוש איזה נושא הראוי לקשר קודש זה. כי יהודי זה אחד שתמיד מקיים מצוות בסוף, לא יעזור כלום. מאברהם אבינו זה נחקק בנו. כי זה נקרא להאמין בקדוש ברוך הוא. המון יהודים שלא עושים את זה. חסר להם באמונה. הרב, יש המון יהודים שמאמינים ולא עושים את זה. חסר להם באמונה. למה חסר אמונה? אני יודע שיש אלוקים. אז גם הפילוסוף יודע שיש אלוקים, הוא לא מאמין. זה מה שהסברנו פה ארבעה שיעורים. להאמין באלוקים זה אומר הקדוש ברוך הוא, אתה החיים שלי. אתה המשמעות. איפה זה בלי מצוות? זה צ'ק בלי כיסוי. לכן אמרתי, אני מבין את הטענה של הדטומטר, באמת מבין אותה, יש פה משהו אמיתי. אל תבחן את הכל, אבל בסוף, מה נעשה? ירא שמיים, זה מדקדק במצוות. למה? אני רק מנסה להסביר למה זה ככה. כי מה זאת אומרת? כי אם אתה באמת מאמין, איך יכול להיות שזה לכל החיים שלך? אברהם אבינו הרגיש שאת כל מה שהוא מבין, שואף, חש, הוא צריך להביא לידי ביטוי. הוא עולה על גדותיו, הוא צריך כלי. לקחו לו את יצחק. אז מה כן? לכן תראו, זה גם עומק חז"ל. רש"י מביא, וישא אברהם את עיניו, והנה, איל. מה רש"י מביא, מי זוכר? מה זה והנה איל? רש"י מביא, חז"ל, אתה אומר, חז"ל, הגזמתם. האיל הזה מוכן, ממתי הוא מוכן? מששת ימי בראשית. מה, אמיתי? איזה זקן הוא, אה? בטח הוא כבר טרפה, איך אפשר להקריב אותו בכלל? הוא בטח עוד שנייה נופח את נשמתו. מה חזר נרצו להגיד? משהו עקרוני. זה הכוונה, זה מוכן מששת ימי בראשית. לא שהאיל הזה פה קשור... אלא יש פה משהו עקרוני. חז"ל תמיד אומרים עקרונות. זה האמת, זה המציאות, זה הסדר של העולם. זה הכוונה. מה הסדר? שצריך עכשיו להיות מעשה מצווה. וישא אברהם את עיניו, בדיוק, הנה איזה קטע. איך שאני מרגיש, אני חייב כלי, הנה הכלי. בטח, כי זה האמת. כי אורות וכלים הולכים ביחד, אין אור בלי כלי. אור? אור זה הנשמה, אור זה הפנים. וכלי זה התוכן, זה המסגרת שמכילה את התוכן. זה תמיד הכלל. אורות וכלים זה מושגים, כן, הרב קוק אמר פה. מלוי רצון, כן. האור הגדול. כלי להכיל את האור הגדול. בקיצור, המצוות עושות אותך מאמין. כמו שבעל טרי יגיד. זה עכשיו הדוגמה השלישית. לא הבעל שהוא ואשתו זוגיונים, ולא הבעל עם הבעיות. הבעל סבבה. אבל... מה עבודה? תשקיע בה.
תבטא, וזה יתעצם. תחיל, תבנה כלים. ככל שתשקיע בכלים, הקשר יהיה יותר חזק. אבל שוב, לא שאין קשר ואני בא ליצור אותו, יש. אבל ככל שתרבה בכלים, יהיה יותר חזק. זה המצוות. כן. זה הכלי, זה הביטוי. הוא עולה על גדותיו, הוא עושה מה שהשם אומר לו. אבל הוא רוצה להביא את זה לידי ביטוי מעשי, כי הוא מאמין באמת, הוא גדול המאמינים. אבל כמו שבתפילה הראינו את הדו-כיווניות, עכשיו אני רוצה בארבע דקות שנשארו כמה שורות מהפסקה האחרונה בעיניה. אולי חבל, כי זו פסקה מה זה חשובה. אולי לא נטיס אותה ככה. זה הפסקה שעושה משברים. הפסקה שסותרת את כל אורות התשובה. אתם רואים? אני רק אראה לכם את זה, ונלמד את זה שבוע הבא בנחת. תראו, תהפכו את העמוד, שלוש שורות האחרונות, אתם רואים? במקום שהמעשה לא יסכים עם השכל, בסדר? במילים שורות. למה זה כל אורות התשובה? כי יש באורות התשובה עשרות פסקאות מלטפות כאלה, נכון? נו, השאיפות שלך פה ותכלס אתה פה, הבעיה של כולנו, הרצוי והמצוי לא חופפים. לא נורא. העיקר זה הרצון. תחזק את עצמך. איזה תותח אתה שאלה השאיפות שלך, יש אנשים עם שאיפות אחרות לגמרי. נכון, זה המנגינה של אורות התשובה. זה דורש ממך, אבל בסדר, אבל בסוף אתה רוצה ונופל. זה השאלה אחת הקריטיות בחיים, נכון? אני זה הרצונות או הנפילות? מי אני? אז כל אורות התשובה, הרב קוק אומר לך, אתה זה הרצון. תראו מה כתוב פה. במקום שהמעשה לא יסכים עם השכל, שם ימצא האדם את כולו עומד במקום מעשהו, לא במקום ציוריו. אל תחיה בסרט. בסדר? אתה זה המעשים שלך. אם ככה, נעזב את המכינה. כאילו, אם הרב קוק הולך עם אורות התשובה, אז יש לי טעם להישאר פה. כי המעשים שלי לא היה, אבל הרצון שלי חזק. אני אסוף את עצמי, אני אהיה בסדר, שב ויפול צדיק וכאן. אם אני זה מעשים, דוח הביתה. מצב בקנטים. אז מה עושים עם הפסקה הזאת? צריך ללמוד את השבוע הבא בנחת. יש אורות התשובה. תקראו שבוע אורות התשובה, שבוע הבא נקרא. מה הבעיה? תשנה את המעשים. מה הבעיה? אומר משהו, אם אני אבין, כי המקום שהמעשה